עלה למעלה, אני אקח את הכובע, אני אעמוד פה על הריבוע הכחול, ואתם תהיו מוזמנים לשים לי כסף בכובע. חופי, בואו נפתור את המבוכה הזאת בנושא כסף וכובע. לא צריכה להיות שום מבוכה, רצים לאומן, אחרי מופע שנהניתם בו כסף וכובע. תודה. עכשיו, כמה לשים? אז ככה, בישראל נהוג לשים לאומן אחרי מופע טוב 20 שקלים לבן אדם בכובע. למה 20 שקלים לבן אדם? תחשבו על המופע אומנות האחרון שהלכתם אליו, כמה שילמתם על כל ילד ועל עצמכם, ותראו ש20 שקלים לשים בכובע בשביל לראות אומנות טובה זה לא הרבה, זה אפילו מכובד. אז זה למה 20 שקלים לבן אדם בכובע כך נהוג. עכשיו, אחותי ישבה במופע שלי בנחלת בנימין לפני כמה חודשים, ושני אנשים מאחוריה פשוט נעלמו והלכו בסצנת הכובע האחרונה, וזה הרגיז אותה, והיא באה ואמרה לי. אז מצאתי פתרון. כל מי שמרגיש שאין לו, חסר לו, לא מתאים לו היום לשים כסף בכובע, לא בגלל שיש לכם שטר גדול, כי אפשר לפרוט בכובע. מכל סיבה אחרת, אם לא מרגיש לכם, תבואו לכובע, אל תעלמו אחרי מופע, תבואו לכובע ככה, עם יד ריקה, ותעשו ככה. ומה תשימו לי ככה בלי שרואים בכובע? תשימו לי ברכה, כשאתם מחזיקים את היד, תברכו את עצמכם, אני מברך את עצמי, אתכם, שבפעם הבאה שאני אראה את האומן הזה, ואני אראה את המופע שלו, יהיה לי כזה שפע של כסף בחיים, שאני אוציא בקלות שטר של 200 ואשים לו בכובע. ככה אתם תתרשמו, תחשבו, ככה תברכו גם אותי וגם אתכם. גבירותיי רבותיי, הגענו לגרנד פינאלה של המופע האקרובטי שלי, והגרנד פינאלה הולך להיות דאבל, שעת הקדימה. רגע, בן אדם עד באר שבע, הרים פה פירמידה של 8 מטר גובה, שמעולם עוד לא נראתה בבאר שבע, כי פשוט אין עוד דבר כזה לאף אחד אחר פה בארץ. הראיתם פה אקרובטיקה שרואים בדרך כלל רק ביוטיוב, באינטרנט. אז גבירותיי רבותיי, אתם הולכים לראות את הגרנד פינאל של המופע שלי, והגרנד פינאל הוא דאבל סלטה קדימה. אולי. גרנד פינאל קצת מבושל. מי שמבין אנגלית הרוויח. לא, נתנדי. ¿Qué le está ofreciendo? Dabel Salta Dima. Oh. Después dijo otra cosa. ¿Entendí en inglés? ¿No dijo otra cosa en inglés? I believe that every human has divine guidance that directly provokes challenges on its way. I believe that humans are wonderful, unique, valuable, and deserve to be loved. I believe that love is the reason and the base for our existence and the most important source of life. I believe that every human has gifts that are unique to him and no one else has them. I believe that humans live for learning, developing, and to fulfill their potential. I believe that the greatness of humans and the answers to all their questions are inside them. I believe that we create the reality of our life and that all that happens outside is a reflection for our consciousness. I believe that every person can create a change in his life, in any place, in any situation, at any time and at any age. I believe that you create the reality of our life. I believe that you create the reality of our life. I believe that you create reality. Don't.
תודה רבה לכם. רגע, עוד רגע, שנייה. תודה רבה לכם, רגע. אני מיכאל, זה המופע הרחוב שלי. אני כבר עומד פה, עוד רגע. אחרי, יש פה עוד איזשהו מופע, ואחר כך אני חושב שאני מופיע שוב. להתראות.